עיניים. אז פרשו המפרשים שיש מלאכים שמלווים את האדם בארץ ישראל, אלה מלאכי קודש, ויש מלאכים שהם מלאכים קדושים, אבל הם שייכים לחול, והם מלווים את האדם בצאתו מארץ ישראל לחוץ על הארץ. יעקב אבינו כאן חזר לארץ, אז המלאכים של חוץ לארץ נפרדו ממנו, ובאו במקומם המלאכים של ארץ ישראל. רש"י ביאר, וישלח יעקב מלאכים לפניו, מלאכים ממש. מה רצה רש"י לומר בזה? רצה לומר שכך פרשו את דבריו, שהאדם שעושה מצוות, מעשים טובים בעולם הזה, בורא מלאכים. והמלאכים שנבראים הם מעין המצווה שהוא עשה. יש לנו לזה דוגמה פורשת בגמרא, שהיה פעם מעשה בבבל, שנפטר איזה תלמיד חכם, והוא היה גלמוד לא לכם. היה לבד, חי לבד, ולא היה לו אף אחד, כנראה צעיר לימים גם. והנה יום אחד בבית המדרש באה אישה אחת, ואמרה להם שבעלה נפטר. מבקשת מהם שיבואו להתעסק איתו וללוותו, לעשות לו כדי צורכו. והם אז אמרו מסכנה, אלמנה צעירה, ואמרה להם שהיה תלמיד חכם ולומד תורה, אז יצאו חכמי ישראל, יצאו ללוות אותו. והיא הייתה עומדת שם וצועקת, תספידו את בעלה, תספידו את בעלה, תספידו את בעלה. שהיה תלמיד חכם, היה הוגה בתורה, ביום, בלילה, כל הזמן. טוב, אז הספידו אותו, כפי מה שהיא מעידה עליו. ולקחו אותו ושמו אותו בבית העלמין, לפי כבודו, וטמנו אותו כפי שצריך מצווה, כי עפר הוא ולעפר ישוב. אחרי זה, שסיימו, תראה, הגמרא מלמדת אותנו דרך ארץ. עכשיו טיפלו במת, עכשיו מה עם החיה, האישה הזאת, מי יטפל בה ואיך היא זה? שאלו אותה, גברת, מה שמה ומה אפשר לעזור לה? אמרה להם, אני שמי חגיגה. חגיגה? איזה שם זה? מאיפה יצא השם הזה? לא, אין, לא ידעו חגיגה. אז המשיכו לשאול אותה, אמרה להם, אני מסכת חגיגה. אני נבראתי מלימוד תורה שהיה לומד, הוא היה יודע בקי במסכת חגיגה, יש בה המון הלכות של קורבנות ויש שם סוגיות קשות אפילו, והיה בקי בכל ההלכות ולמד את המסכת הזאת ישר והפוך עם כל הדקדוקים, כל הקושיות והתירוצים וכל הביאורים והפירושים, הכל, ומסר נפשו עליה, והיא נבראה מהמסכת שהוא למד. אמרה להם, ולכן היא לא, שלא ידאגו לה. היא עולה לשמיים כדי לסנגר עליו, והכל יבוא על מקומו בשלום. ואז הגמרא כתבה את זה, כדי שאדם ידע איך התורה שומרת עליו. מי שעוסק בתורה באמת, בפרט לשם שמיים, זה זוכה שגם בעולם הבא, וגם בלכתו לבית העלמין, היא מלווה אותו והולכת אחריו. אז נמצא שהמלאך שנברא מהאדם, כל מצווה שאדם עושה, אבל מצווה מיוחדת במינה, נברא מלאך מעין אותה המצווה. יש דומה לזה, מעשה היה באמסטרדם שבהולנד, לפני איזה 300-400 שנה, שאנחנו נתפלל לרפואת שמואל בן גוהר רחל, שהשם יחזקהו ויאמצהו ויבריאהו וישוב לשיעורים כרגיל. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברך. אז היה רבי מנשה בן ישראל, הוא כתב כמה ספרים בקבלה, אחד מהם נשמת חיים. הוא כותב שם מעשה שהיה,
שפעם אחת בא אליי, כך הוא כותב, בא אליי איזה עשיר אחד גדול. והעשיר הזה היה נוסע למדינת הים, ממדינה למדינה, מארץ לארץ, קונה סחורות שיודע שהוא מחפש אותם ומוכר אותם במקומות אחרים, במחירים קצת יותר טובים, איפה שיש זול, קונה ומוכר את זה במקום היוקר, כדרך העולם. והנה פעם אחת, הוא מספר לרב, הבא כולו מרוגש, אומר לו, הוא היה הולך באונייה, והאונייה היה שערה גדולה בים, והאונייה לא רק חישבה להישבר, אלא נשברה ממש. התפרקה, והוא נכנס לתוך המים, וצעק, אבא שבשמיים, תציל אותי. צעק, שמה ישראל, דרמה, וידוי, מפחד שהוא ימות עוד מעט. והנה ראה איזה דמות אחד עני כאן מהעיר הזאת, מהעיר שלהם באמסטרדם. בא, משה אותו מהים והציל אותו. והגיעו אנשים, סירות הצלה, כל מיני זה, מסר אותו לידם, אומר, ונעלם האיש הזה. לא ראיתי אותו יותר. מה זה הדבר הזה? זה לא חלום. זה היה במציאות. אמר לו, ואתה מכיר את האיש הזה? כן, הוא תושב העיר, אני יכול להראות לך אותו. אבל מה זה הדבר שהוא בא להציל אותי? אמר לו, תגיד לי, האם עשית איתו איזה מצווה, איזה חסד? אמר, לא משהו מיוחד, כן, היה, מה היה? אמר לו, לפני שנסעתי בשבועיים, הוא הגיע אליי בשעת הצהריים, ואני רגיל בצהריים לאכול את הארוחה העיקרית שלי, והאישה הכינה עוף ממולא עם כל מיני מעדנים, כל מיני דברים יפים, והגישה לי אותו, והנה זה דופק בדלת. איך שאני בא לאכול ואני רעב, והנה דופק בדלת ואומר לה, תרחמי עליי, אין לו לאכול, הוא רעב ויש לו ילדים קטנים בבית. אומר, שמעתי את הדבר, קראתי לה, אמרת, תקחי מהר את כל המגש, עם הלחם, ועם החמוצים, ועם מה שיש שם, ועוד תוסיפי לו, תתני לו. וברכתי אותו ברכות עד בלידיי, והוא שמח שמחה עצומה, והלך. אמר לו רבי מנשה בן ישראל, כך הוא כותב, זה, העני הזה, שאכל ושמע וברך אותך, נברא מלאך, בדמות העני הזה. עכשיו, כיוון שהוא היה בצרה וטבע בתוך המים, שלחו את המלאך הזה להציל אותו. ולכן נראה לך המלאך בתור אותו עני, מבחינת אותה מצווה שאתה קיימת. אומר גם כאן, יעקב אבינו עליו השלום, לא היה בבית לבן 20 שנה, הייתי בחורב, אכלה ניחור. הייתי ביום, אכלני חורב, בקרח, בלילה, גנובתי יום וגנובתי לילה, והיה כל הזמן עוסק בתורה. אגב, המדרש שואל, מה עשה יעקב עם בלילות? אומר, היה לומד ספר תהילים. מה ספר תהילים? דוד המלך כתב אותו. דוד המלך 1,000 שנה אחריו, יותר. אלא הכל היה כבר בהר סיני, ועוד לפני הר סיני נכתבה התורה, התורה הקדושה שלנו, לא לפיד ולא ליברמן, לא סחמטין, אף אחד מהם לא יודע, לא ידעו ולא יבינו, וחשיכה יתהלכו. התורה הקדושה הזאת הייתה, קדם אדוני קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז, התורה הקדושה שלנו, איזה תורה, איזה תורה מתוקה. כל התורה הזאת הייתה כתובה, ככה אומר המדרש, על זרעו של הקדוש ברוך הוא, באש. כל התנ"ך, 24 ספרים. חלילה, חלילה שאדם יפקפק, או יתלונן, או יתנדנד על איזה עוד אחת מהתורה. וגם תורה שבעל פה, ומי שעושה כן, אין לו חלק בעולם הבא. לא קם מתחיית המתים, בשם הצילנו. צריך להכניס את האמונה הזאת, להחדיר בתוך הלב,
יש לאדם קושיות, מי אתה שתקשה קושיות? אתה יודע מה יש לך בתוך הגוף, איך המוח שלך עובד, איך העיניים שלך עובדים, איך הלשון מדברת, איך הדם זורם. אתה, מה שיש לך בתוכך, אתה לא יודע, אתה רוצה לדעת מה יש בשמיים. מה לך העסק בנסתרות? במה שהורשית, התבונן. כך גמרא במסכת חגיגה אומרת. אז התורה הקדושה הזאת, היא הייתה אצל הקדוש ברוך הוא, היה משתעשע בה. בא יעקב אבינו עליו השלום והיה עוסק בתורה, אז היה עוסק ספר תהילים בלילה. אבל לא כמו שאנחנו קוראים תהילים, איפה? הוא היה יודע את כל הסודות, כל הביאורים, כל הפירושים, וכל הקושיות שעתידים להקשות בכל הדורות והמחברים. אתם יודעים כמה חיבורים יש על ספר תהילים? וואו. הבן החיים פלאצ'י לבד מה שידוע לנו, שלושה חיבורים כתב על ספר תהילים. רבי אליהו הכהן מזמיר כתב גם כן כמה וכמה פירושים. אותו הדבר הגאון רבנו יוסף חיים, אותו הדבר הגאון חידה, כמה פירושים כתב על ספר התהילים לבד, ועוד על כל התורה כולה, בלי סוף, יחווה ימין ים וארוכה מארץ מידה. אז היה יעקב אבינו, כבר היה לו את כל זה לפניו, והיה יושב ולומד, בלילות היה יושב ולומד. אז למד תורה, נבראו מלאכים מהתורה שלו. אכן, כשבא, הגיע לארץ ישראל, ראה את מלאכי ארץ ישראל מגיעים לקראתו, ומלאכי חוצה לארץ נפרדים ממנו, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. מה זה מחניים? יש שכונה פה, אתם יודעים מחניים? התימנים הקימו אותה. ואת זה משתיקים. הכל, כל היום אומרים לך, נילי, ועלייה ראשונה, ועלייה שנייה, צחמות שם. ועלייה שלישית, כאילו הם בנו את הארץ. הרבה לפניהם, אתה יודע, בשנת תרמב, עלו יהודים מתימן, קבוצה ענקית, והם בנו את סילואן. היא השילוח, שם מתחת לשער האשפות, וגרו שם, עליית תרמב, ידועה מפורסמת העלייה הזאת. ועוד לפניהם היה, אתם יודעים מי היה, אחד קדוש עליון בא מתימן, רבי שלמה עדני, בעל מלאכת שלמה על משניות, תקרא את את ההקדמה שלו, וואי, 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 וואי. בעלותו לארץ ישראל, איזה ייסורים עבר. מתו לו ילדים בדרך, אחר כך מתה אשתו, והוא לא שינה כלום מעבודת השם, ולא שאל למה, ולא דיבר ולא צייץ, ולמד תורה והרביץ תורה ולמד, תקרא עליו משהו אפלה ופל. ועוד כאלה רבות, רבות ונצורות, כמה מסרו נפשם בשביל ארץ ישראל, ועלו לארץ ישראל, ואותם מוחקים מהזה. הם קוראים לזה דפי ההיסטוריה. איזה היסטוריה, עוד מעט יבוא המשיח. הלא אין ממשלות, חלס, די. אפילו בבריטניה אין ממשלה. אז כל שכן כאן, הלא הם ינקים מבריטניה, הם קוראים לה, הם הדמוקרטיה בעולם. היא דמוקרטיה. איזה דמוקרטיה יש, ולי ולי. תשאל את... איך קוראים לו? פרקליט המדינה, איזה דמוקרטיה יש לו. איפה ואיפה, כשהם רוצים, הם, זה מה שהם רוצים הם עושים. אבל אין דבר. יש יום לאל היום. יבוא היום שבעזרת השם יגאל אותנו הקדוש ברוך הוא, יציל אותנו מכולם, ואשיב השופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה, אחרי כן יקר אלך עיר הצדק, קריה נאמנה, ציון במשפט יפדה ושווה בצדקה. ואוי להם לאותם שפונים לבתי משפט, אוי להם מיום הדין, אוי להם מיום התוכחה. תקראו מה כותבים המדרשים, מה כותבים הפוסקים, אין לו חלק לעולם הבא, כופר באלוהי ישראל, אין לו שום תקנה מי שהולך לבית משפט, השם ירחם. אז אומר, אלה נבראו מהתורה של יעקב אבינו עליו השלום. אומר, אז עכשיו תבין,
אומר הגאון חידה, בעיקר של הרקום מחניים, אמרנו זה עלייה מתימן, נכון? הם בנו שם את הזה. אתה יודע, בזמנו, לפני 100 שנה, יותר אפילו, קרוב ל100 שנה, הגיע עד פה לארץ ישראל, אדמור מפורסם מאוד היה באירופה, אדמור ממונקאץ', היה גאון גדול. גם אביו, גם בנו, כתבו כמה וכמה ספרים בהלכה, חריפות עצומה מאוד. והוא הגיע, אז היה פה רעש גדול, לפני 100 שנה, רעש גדול לכבודו. אז הזמינו אותו בשכונת מחניים, היה להם ברית מילה. אתה היית פעם בברית מילה של תימנים? לא, אבל תימנים אסלים, לא, היום זה קצת ככה וככה, אתה יודע. זה לא, הם לא נשארו אותו דבר. איזה מזמורים אומרים לפני כן, אולי חצי שעה, 3/4 שעה, איזה מזמורים. אחר כך, אחרי הברית, שעת המילה, לפני כן קוראים את שמו, ואחר כך אומרים, כל מיני יש להם פיוטים, פיוט מיוחד שאומרים אותו לפי סדר א' ב', ומברכים את הילד הזה. חנון יבורך הילד הנמול הזה. איפה אין פה תימנים? תעזרו לי. צדיק יבורך הילד הנמול הזה. אני כמה פעמים הייתי סנדק ברוך השם שם אצלם. איזה עולם של פעם, עולם קדוש, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה אמיתות. אחרי זה יש להם מי שברך, כולו בארמית. תתעשה על היולדת, מברכים אותה ברכה שלמה. וגם על הילד, אני לא מוותר להם, לוקח את זה וקורא להם, כן. מזכירים את הילד הנימול, מברכים אותו, מברכים את ה... זה, למה? זה קדום, זה מזמן בית ראשון, ככה הם נוהגים. אז ברוך השם, אשרי עם ישראל. אומר, אז מה זה מחניים? אז הוא היה שם אדמו"ר מונקאץ', הוא מספר, כותב בספרו, איזה התפעלות, אומר, ראיתי ברית מילה פעם ראשונה בימי חיי, איזה מילה, איזה מזמורים אומרים, איזה פיוטים יש להם, איזה זה, והוא התפעל מזה מאוד, הלך שם למונקאץ' וסיפר להם לכולם ברומניה, יודע איפה רומניה, גבול הונגריה, ועשה מזה רעש גדול מאוד, כי באמת יש הרבה מה להתפעל מכל העניין הזה. אומר הגאון החידה, מחניים, ויקרא שם המקום הוא מחניים. למה קרא לו מחניים? משה, על שם מי? אומר הרב חידה, עליו השלום, ראשי תיבות, מאותם מלאכים, מ"ח נ"י מ"ם, נכון? מאותם מלאכים, אומר, נטל יעקב, אז מאותם, זה פעמיים עשה מ"ם, מאותם מלאכים, נטל יעקב, מלאכים. אז הוא מינה מלאכים של אותם שנבראו ממנו, שלח אותם לעשו אחיו. עכשיו מובן, עשו כשרואה אותם, הוא מגיע ליעקב, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? הוא רואה קבוצה, קבוצה ענקית של מלאכים, ולא רק זה, במדרש כתוב, והוא אמרו, זה עשו? זה הרשע הזה? טח, תן לו להכות אותו. והוא מסתכל על 400 איש גיבורים, אלה כולם סתרה אחרה, אבי אבות הטומאה. והם לא יכולים לעשות כלום. אז הוא אומר, תעזבו אותי, אני בן של יצחק אבינו. אתה בן של יצחק אבינו? יענו אדמור? בום, עוד יותר, וכזה רשע, עוד דרופ. אמר להם, תעזבו אותי, אני נכד של אברהם. גם אברהם זה הסבא שלך, ואתה כזה גולם יצאת? טראח! היכו אותו, מכות, מכות רצח, והמשיך לצעוק. אני אבא של אליפז, אליפז היה נביא. והיה אליפז התימני ויאמר, זה ספר איוב. היכו אותו עוד מכות. בסוף, לא נשאר בכוח, מעט תצא נפשו, תצא לחול שלו לאדמתו. אמר, אני אח של יעקב. אמרו, אתה אח של יעקב, חמוד, איזה אח צדיק יש לך, וואו. והתחילו לשבח אותו, להלל אותו. ואז הוא שואל את יעקב, מי לך כל המחנה הזה שפגש לי? למה ראה אותם בדמות יעקב אבינו?
כי הם נבראו מהתורה שיעקב אבינו למד. אז נברא מאותה דמות. וזה אומר, ולמה? כי שאל אותם, מה שמכם? כל אחד אומר לו יעקב. טוב, איזה יעקב? אומר, יש הרבה יעקב. תח דפי זהב, יש יעקב בוזגלו, יעקב בורנשטיין, יעקב אכטנשטיין, כל מיני יש יעקב. אז זה יעקב, יש מלא. אז זה לכולם באו מיעקב אבינו. אז כן, עמד מוכה הרם עשיו. ומה? ובא עם 400 איש עמו. זאת אומרת, מסכן יעקב, עוד מספרים לו, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, ו400 איש עמו. וירא יעקב מאוד, ויצר לו. וירא פחד, פחד שמי יהרוג או שמי יהרג. זה שניהם, גם מזה, גם מזה. ומה? שמע שעשיו מגיע, 400 איש זה כוחות טומאה, בר מינן. הלו אנחנו כל מוצאי שבת, זה צריך זהירות. כך כתב לנו רבי אליהו הכהן, איתמרי עליו השלום. הוא היה לפני 400 שנה באזמיר. הוא כתב לנו לומר כל מוצאי שבת, רבותיי, כדאי מאוד. בפרט הפרשה הזאת הוא ישלח, יש לה סגולה מיוחדת. מוצאי שבת זה הבא עלינו לטובה, עוד פחות מ-48 שעות, אחרי הבדלה, תאמר, 130 פעם אליהו הנביא זכור לטוב. זה יוצא גמטריה 400, כדי להכניע את הכוחות, 400 כוחות של הסתרה האחרה של עשיו הרשע. ואנחנו לא יודעים איזה כוח יש לו, הוא משתמש בזה גם נגד התורה, גם נגד האדם עצמו, גם נגד חלילה עם ישראל. בקיצור, החכמים הם על הרע ולטיב לא ידענו. אז הוא שמע שארבעה מאות איש, אומר המדרש, היכה כף אל כף, עשה כך. שאלו מה יש בזה, כף אל כף. אומר הגאון רבי יוסף חיים, כף פה, כמה יוצא? לא כף פה, סליחה, כף רגיל, 20, נכון? מספרו 20. כף השני 20. תכפיל 20 ב-20, יוצא 400. הוא רצה לעמיהום, עמה יעמיהום, עשה כף אל כף, אמר בעזרת השם, ימחו מן העולם. אז לא התקיימו. פעם אחת מספיק, לא צריך כל הזמן לקוט כף אל כף. ככה עשה, וזה. וזה 400, זה מזכיר לנו כמה וכמה עניינים יש. ותראה בגמרא, בלי סוף, למעלה מ-50 מקומות שמוזכר 400. אחד מהם, מסכת שבת, דף למד א', שם הגמרא אומרת, דנו רבנן, זה ברייתא, מעשה בשניים שימרו זה את זה, מי ילך להלל ויקניתנו. והיה ערב שבת, היה רוחץ את ראשו, פניו ידיו ורגליו, רוחץ את גופו, ובא אחד צועק ברחוב, מי כאן הלל? מי כאן הלל? ביש, זה נשיא ישראל, ענק שבענקים, גדול שבגדולים, 80 תלמידים היו לו להלל. מה ומה היו שם? 20 היו ראויים שיעמוד להם חמה כיהושע בן נון. וצעירים שבהם, מי היה קטן שבכולם? יונתן בן עוזיאל. כל עוף שעובר על ראשו נשרף. והיה ביניהם רבן יוחנן בן זכאי ועוד, איזה גדולים. והוא התעטף, יצא לקראתו, התעטף ואומר לו, שאל, מה אתה שואל? שאל אותו כל מיני שטויות, לא רוצה לחזור על השטויות שלו. חמור מארץ החמורים. אחרי זה עוד פעם בא, זה כנראה מאותה רשימה, הידועה. צהוב ירוק, כחול לבן, כחול זה, והשנייה של אלה יענו קורא לעצמו ישראל, מזויף. קיצור הדברים, אומר לו מי כאן הלל, מי כאן הלל, ענה לו. בסוף פעם שנייה, פעם שלישית, שלוש פעמים בא. פעם השלישית, אומר לו, אתה הוא הלל? אמר לו, כן. אמר לו, אל ירבו כמותך בישראל. אמר, מפני מה? למה אתה אומר ככה? אמר לו, מפני שבגללך הפסדתי 400 זוז. אמר לו, תפסיד 400 ו-400, והלל לא יקפיד. היה לנו עליו השלום, מורה בישיבה,
צדיק יסוד עולם, הגאון רבי מנצור בן שמעון, הוא היה מאוד נותן, היינו הבחורים בדיוק בגיל, אתה יודע, 16-17, לא משנה, קוראים לזה איזה כינוי, לא נכנה שמות חלילה. אז ילדים צעירים פעמים מתעסקים אחד עם השני, אחד כועס, אומר לו, שמע, תלמד, תגיד, כלל, תגיד, הלל לא יקפיד, זה סגולה שלא תכעס. הלל לא יקפיד. אחרי זה היה אחד שהיה רטן בין החברים, רטן גדול. הוא אומר, תראה אותו, תראה אותו, ככה הוא מדבר בנחת, להשתי, תיגע לו בחותם באף, אתה רואה? חם, חם, נכון? האף שלו חם, תנור לי שם, בוער. תרגע, היה ככה מרגיע. אז הלל לא יקפיד, זו סגולה שלא יהיה כעס. תגיד, הלל לא יקפיד, לא יהיה כעס. אז זה יש לנו דוגמה אחת. יש לנו במסכת ברכות כמה דוגמאות. אחד מהם שמע בדף כף, ועבדה בר אהבה, עליו השלום. היה הולך יום אחד בדרך, ראה איזה אישה אחת, עם איזה קוקו להלכים, שכל קוקו, וגם יש זנף סוס, פעם היו קוראים לזה. קוקו, וכובע אדום באסור, זה פריצות. אז הוא מרוב כעס, איך אישה ככה הולכת בשוק, משך לה את הכובע. זאת הייתה אלופת שוודיה בג'ודו. תפסה לו את היד והביאה אותו ישירות לבית משפט. בלי לפתוח תיק, בלי זה, אתה מבין, אצלם זה הולך ככה, יד רוחצת יד. הביאה אותו בית משפט, אמרה להם, תראו ככה עשה לי. אמר לה השופט, כן? אמר, כן. למה עשית? אומר, אני החכם של היהודים, וזאת הולכת בפריצות. אמר לו, אבל היא לא יהודיה, היא נוצריה. מה, שמה וזכר בשם אמא. אמר לו, טוב, תשלם לה 400 זוז. שילם. שאל אותה, מה שמך? אמרה לו, מתון. אמר לה, מתון, מתון, 400 זוזי שווה. אם אני הייתי מחכה קצת לבדות, שאת מאיזה זרע היא, מזרע המלאק, אז הייתי מרוויח 400 זוז. גם למה זה 400 זוז? בגלל זה שוב, זה אותם, אותו זבל, אותו סחמתין, אותו זה. וכן אחרי זה מובא שם בגמרא במסכת ברכות, עוד בדף נון, נון א', שם הגמרא מביאה, היה מעשה, הגמרא שם הביאה שכשאדם עושה זימון בבית, יש לו אורחים, יש לו זימון, תן לאורח לזמן, לוקח כוס, מברך עליו, מברך בעל הבית, ואשתו, בניו וכו', אחרי שסיים, עושה שלום במרומיו, אסור לדבר עד, וזה פלא, אנשים לא נזהרים בזה. צריך להיזהר שעושה קורס, אף אחד לא ידבר. הרי אפילו אתה סיימת בכלל את המזון, הוא עוד לא סיים, אל תדבר מילה. אסור לדבר, זה הפסק. אנחנו מחכים, כשהוא לוקח הקורס, אומר קורס לשעות עשה, כל הזמן הקורס בידו. אבל כשהוא מסיים, בשם אדוני יקרא, סברי מרנן, אומרים לו לחיים, וברך בורא פרי הגפן ושותה. ואז אתה יכול לדבר, כולנו יכולים לדבר. כל המשתתפים שם בסעודה יכולים לדבר. ואז משאיר מעט כוס של ברכה, הגמרא אומרת, צריך לתת לאישה שהיא טרחה בסעודה, היא טרחה בהכנת הבית וכל הסידורים של הבית. היום מביאים קייטרינג, אבל בכל זאת, האישה היא דואגת לשולחנות ולסדר ולעניינים, יש לה טרחה מסוימת. אז זה היה מעשה, הגיע עולה. עולה, ידוע, הוא היה, למה קראו לו עולה? היה כל הזמן עולה חדש. הוא נוסע מפה, מארץ ישראל, לבבל. שומע שם השיעורים וכל הלימודים וכל החידושים, רושם בזיכרונו, הכל היה בעל פה. חוזר לארץ ישראל, וכאן הוא תראה בגמרא, בלי סוף הוא מוזכר. עד שקראו לו עולה, השון עולה, כל הזמן היה עולה לארץ ישראל. והלך לבית המדרש, אומר להם כך, שמעתי, כך אמר פלוני, כך אמר רב נחמן, כך אמר רב חסדא, כך אמר רב זביד, וכן זה הדרך, מביא שמועות בשם, דבר בשם אומרו.
אז היה אומר להם כל מיני הלכות בגמרא, והיו שם יושבים פלפלים בדבריו. אז הוא הגיע עולה, הגיע לאן? הגיע לבבל. הגיע לבבל, איפה התאכסן? אצל רב נחמן. רב נחמן היה ראש החכמים, ראש הגדולה, והיה עשיר גם. היה לו אישה מיוחדת במינה, צדקת, קראו לה ילתה. יוד למד תף א', ילתה. אז הוא, זאת ילתה, הייתה אישה תקיפה וגם עשירה, גם משפחת עשירים. והוא היה לו שם מרתף בתוך הבית למטה, יש בו יין ואיזה ינות, וחוב אחד, וזה הולך לחובות שם. חוב אחד שרדונה, חוב אחד ריזלינג, חוב אחד יין פתית, חוב אחד, חכה רגע, יש רשימה, חוב אחד, יש שם קברנה, חוב אחד מרלו, וכן על זה הדרך. מר לא, לגויים, מר, לנו מתוק, לנו טוב. וכן על זה הדרך. אז הוא, היה לו שם חביות של יין. זאת, שתה מהיין, ועולה היה צריך להשגר לה, למה לא יפה שהאורח, שתי, שהוא ישלח לה לא יפה, צריך שבא לבית. אז לא שלח לרב נחמן. זאת, תרגזה, מה, לא שלח לי יין? ויודעת ההלכות, יודעת כל הגמרא. קמה בזיערה, אומרת הגמרא עם העצבים שלה, לקחה איזה נבוט אחד וירדה למטה. לתוך המחסן שמה, למרתף, והתחילה לשבר, שיברה לו 400 חביות של יין. כולם הלכו, רחו. אמרה לו, ככה זה, אתה אין לך יין, תראה כמה יין יש, ואתה טיפת יין לתת לי ברכה. לא ידעת להניח ברכה אל ביתך, כתוב. אז הגמרא הביאה איזה מעשה, שאדם מלמד, צריך להשאיר יין מעט, ייתן אותה, אותו הדבר, תדעו, יש ברית מילה, דיברנו מקודם על ברית. אחרי ברית, כך כתבו כל הראשונים, יש אור זרוע, ראשי, הרב ספר המנהיג, ועוד, כולם כותבים כך. אז הוא מקדש על היין, מברך עליו, לא צריך לשתות רביעית, שתי אפילו טעימה. נותן לאבי הבן שיתעם, הוא צריך לברך עליה. אחרי זה, אז אנשים תמיד גונבים את היין, חושב כל אחד סגולה, מה, סגולה יהיה לו כסף, יהיה לו שכל. לא, זה שייך לאישה. צריך לתת ליולדת, כך ראשי כותב, ספר הפרדס. למה? אומר, כיוון שברכו עליו על הכוס הזה, וטעמו ממנו, יש בו ברכה. וזו סגולה שהיא תברי, ויהיה לה כוח לגדל את הילד הזה, ויהיה לה חלב בשפע, והכל יהיה כמו שצריך. אז זה שייך לאישה. מה אתה לוקח את זה? צריך לבקש ממנה רשות. לא, צריך לתת לאישה. אז הוא אומר לך, שים לו מהבקבוק, תודה רבה. שתי אתה מהבקבוקים, שתי גם ספרייט. חלינה, עזוב אותנו בשקט. אז בקיצור, זה הסדר. אז הוא אומר גם, 400 שיברה, למה? רצה לשבר כוח של עשיו. שיברה את ה-400. ויש עוד, אתה רואה בתורה עצמה, שערת המכפלה נקנתה ב-400 שקל כסף, אחרי זה יש ועוד ועוד, גר יזרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אבל הרב שיף, עליו השלום, כותב פירוש נפלא מאוד. שמסכת חולין, כבר שמה מביאה את הפסוק, איך אני יודע מה זה דק טהור? כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. אז האמת שגם, אנחנו לא צריכים לראות סנפיר, אבל מספיק שיש קסקסת. הגמרא כך אומרת, אם יש קסקסים לדג, בידוע שיש לו גם סנפיר. הוא טהור, זה דק טהור. לכן שקונים דגים, שהם כלופים, אנחנו משתדלים לקנות עם אור, כדי לדעת, לזהות שזה דג טהור, ושלא יהיה חס ושלום דג טמא. זהו, הרבה פעמים מייבאים מחוץ לארץ, היום רוב הדגים הקפואים מיובאים. יש ביניהם כל מיני דגים, אז מתערב שם. אמר לי אחד אפילו שהוא משגיח בצבא, מגיע לצבא ארגזים, שמה מקולות שלמות של דגים. פותח אותם, הוא מפותח ובודק.
למה? יש ביניהם, מתערבבים, דגים טמאים שמצילנו. לאכול דג טמא זה קשה מאוד. אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. נו סימן, מי שאוכל ברמינן, או תולעת שמרחשת על הארץ, חמש מלכויות יש, חמש לבים בתורה, חמש פעמים. כאילו, פעמים בשר חזיר. ואם אכל, חס ושלום, משהו מעופף, כמו עופות, או יתושים, או זבובים, וכדומה, אז זה חייב שש, אשר בשמיים ממעל, שש מלכויות. אשר בארץ, מתחת, חמש. אשר במים, שרץ המים, כמו סרטן, או קוראים לזה פירות ים, כעליהום, יש כל מיני, זה, אוכלים את זה אפילו בלי בישול, חמורים מארץ החמורים. הר גדל להם תולעים בבטן. אכלו אותם עוד בחיים. אז זה ארבע מלכויות. אשר במים, מתחת לארץ, תזכור, זה הסולם. בשמיים ממעל שש, בארץ מתחת חמש, במים מתחת לארץ ארבע מלכויות. כי כך מוזכר בתורה ארבע פעמים. אז צריך להיזהר, בודק אותם שלא יהיה זה. הרבה פעמים מוצאים ביניהם איזה דג אחד טמא. הוא מזהה אותו ישר, הוא מבקיא בכל ה... אפילו בדגי הטונה, ידוע, לא כל טונה זה כשר. יש למעלה מ-12 סוגי דגי טונה. מתוכם יש יותר מ-6 שהם טמאים, ומבאש שהם כשרים. ברוך השם פה בארץ, אומר לכם את האמת, יאמר לשבחה של הרבנות הראשית לישראל, פה אני, מה שצריך, מגיע להם הקרדיט הזה. יש להם מחלקה מיוחדת שהיא מפקחת על מה שבא מחוץ לארץ, והם מקפידים שלא ייכנס לפה דגי טונה שהם טמאים. אני לא מדבר על יבוא אישי, אבל יבוא כללי, מסחרי. מיד שוללים לו את זה. גם אותו דבר במשקאות החריפים. תדעו שמשקאות חריפים מצוי מאוד אלה שנוסעים מחוץ לארץ, או מביאים מחוץ לארץ משקאות חריפים למיניהם, הרבה מהם יש בהם יין נסך. תקרא מה כותב הרם מגלי עמוקות, משתותי יין נסך, לעתיד לבוא לא יזכה לשתות חס ושלום, אם לא עשה תשובה. מיין המשומר בענבה מששת ימי בראשית. ואז לא יוכל ללמוד תורה. אז זה כמה צריך זהירות. לכן, צריך להיזהר. אז היין, לא רק היינות, גם משקאות חריפים. למשל, יש הרבה ליקרים, ליקרים משובחים. יש אנשים מכורים על זה. אז הוא מזמין ליקר, והליקר הזה טרף. יש בו יין נסך. צריך להיזהר, לדעת. יש רשימות, איזה מהם קשרים, איזה מהם לא. יש פיקוח. יש ברוך השם פיקוח על זה. אז אומר המהר"ם שיף, אומר, תראה, כל אשר לאור, סנפיר וקסקסת. אומר סנפיר, כמה יוצא גמטריה סנפיר? סמך ונון, 110. ותוסיף פה, 190, נכון? תוסיף יוד, יהיה 200. ורש 200, הרי 400 סנפיר. אומר, תבוא לקסקסת, תראה עוד יותר, זה ארבע פעמים 400 יהיה לך. קס, קוף שין, וקוף שין וטף. אז יש ארבע סימנים כפול 400. אומר, זה הסוד של 400, זה 400 איש של עיסם. ולכן אנחנו צריכים להיזהר בזה, השם יצילנו, שלא יבוא לפינו שום דבר טרף כל ימי חיינו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. וירא, יונתן בן עוזיאל תרגם, ודחיל יעקב, ודחיל יעקב, פחד יעקב אבינו, שמה, שהוא כיוון, כך הוא מפרש, דלה שרת לאבוי 20 שנים, ויצר לו, אמר אני 20 שנה לא הייתי פה, אפילו שאבא שלח אותו, אבל הוא אמר לו, קום לך פדה נערם, קח לך משם משעד במצוות אביו. בכל זאת פחד, אמר, אני אין לי זכות של שימשתי את אבי, ועשיו היה לו זכות. השם יחס לשלום כעת הוא יצניח, על זה ויצר לו.
כן, אמר, ויירא, מה פתאום אתה מפחד? אלא, ויצר לו. גם ראשי כתב שמי יגרום החטא. מה רצו ראשי? הרי אמר לו בפרשה שעברה, עוד לא יבשה דיו. ויסי יעקב ואמר לו, והנה אנוכי עמך, שמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך. עד אשר אם עשיתי את זה, דיברתי, אשר דיברתי לך. אז למה הוא מפחד? אלא אמר, עבר 20 שנה. מי יודע מה היה במשך ה-20 שנה האלה, מה עשיתי? מה חטאתי? מה פשעתי? מי יודע? ואולי זכות של כיבוד אבאים שאין לי עכשיו, שלא עשיתי אותה כהוגן, אז אולי זה יגרום. זה הפירוש הפשטי. המלבים, פרש פירוש נפלא מאוד. אומר המלבים, ויירא יעקב, פחד מעשיו שמי יבוא יהרוג אותו. ואחר כך אמר, איך פחדתי מבשר ודם? איפה האמונה? איפה הביטחון? מעט ותראי מאנוש ימות, ומבן אדם חציר ינתן, אז היצר לא על הדאגה. לכן אמרו חכמי המוסר, כל הדאגות אסורות. חוץ מן הדאגה, על הדאגה. כלומר, לדאוג אסור. יש הקדוש ברוך הוא מקווה, יש לך, מה אתה, בן אדם, מה תדאג? לשעבר, כי עין, הלך. לא עתיד, כי עדיין. אבל עכשיו, מקווה לממציא, יש מעין, ותשועת אדוני, כרף עין. לכן, לא יפחד. זה דברי רבי אברהם בן עזרא, עליו השלום. אז הוא אומר, דאג על הדאגה. אחר כך הוא אומר לו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה זה כי במקלי עברתי את הירדן? מה מקלי? מה הוא רוצה להגיד לו בזה? ועוד, מה זה גם צון ועבד ושפחה? הצון, עבד, שור וחמור, צון ועבד ושפחה, פירש המדרש, אמר לו, שור, תיזהר, דיר בלק עשיו, אל תריב איתי. אני יש לי את יוסף, שהוא שטנו של עשיו, בכור שורו הדר לו. וחמור, זה ישחר חמור גרם. הוא ייתן לך פוף אחד, יעיף אותך, כעת תרסק אותך. צון זה ישראל, והעבד זה דוד המלך. אני עבדך בן אמתך. ושפחה זה אביגיל, שאמרה לדוד, אני שפחתך, אני לחוץ רגלי אדונך. אז יש לי צדיקים, יש לי איזה קומנדו של צדיקים. לא, אני לא מפחד ממך, זה רמז לו. אבל מה זה הוא אומר לו שמה? במקלי, יש הרב פענח הרזה, היה מקובל גדול מדורות הקודמים. כותב, דע שמצאתי במדרש, שהרבה מדרשים שלנו אין אותם, נעלמו בעוונות הרבים. יבוא משיח, הכל יתגלה. אומר, מצאתי במדרש, שיעקב אבינו לקח איתו בצאתו מחרן, לקח איתו מקל. אבל מקל, מה? לא היה גיבור חיל. ואז שרעספו כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר. היו צריכים 36 רועים להרים את הסלע מעל הבאר. והוא יעקב עם האצבע שלו, הסיר אותה. אתה יודע איזה גיבור חיל? אם היה בא עכשיו פה, הוא מה היה עושה? היה הולך לאיראן, את כולם מחסל בשנייה אחת. אז אפילו לא צריך להגיע לאיראן, מפה היה שולח טיל אחד מהפה שלו והיה מחסל את כולם. אז, ומה עכשיו מקל, מה הוא סבא, צריך משענת, גיבור חיל היה. אלא, אומר פרני הכרזה, מצאתי במדרש, המקל שלו היה חלול ושם בתוכו שמן, שמן זית. והיה לוקח את זה איתו, כשהיה מגיע בלילה לאיזה מקום, פותח את המקל, יש לו ביד איזו כוסית קטנה, מוזג שם את השמן, שם פתילה, יש לו בכיס שלו פתילות, שם, שם פתילה ומדליק אותה, ולומד כל הלילה לאור הנר, והשמן הזה לא נגמר לעולם. היה לו סוד גדול. אומר הפרני הרזה, זה אותו שמן שהיה לאלישע, שהוא אמר לאישה, מה יש לך בבית?
אותו מרקים אסוך שמן, 9 גרם קורטוב, 9 גרם שמן היה לה. אמר לה, לכי תביא כלים ריקים, אל תמעיתי, ולא יגמר השמן, ואת ובנייך תחיי בנותר. מה זה בנותר? כמונה אומרת, עד תחיית המתים השמן הזה לא ייגמר. לך תדע איפה הוא היום. ואותו שמן, אומר פרני הכרזה, זה השמן שהחשמונאים מצאו, אנחנו עוד שבוע מתכוננים, פחות, קצת יותר, עוד שבוע, אנחנו מתכוננים לנרות חנוכה, אז הדיקו בשמן זית, נהיה מאותו שמן, של יעקב אבינו. אומר, עכשיו הבנת מה זה, כי במקלי, אז הוא מזהיר את עשיו, אומר, תראה מה עשה לי הקדוש ברוך הוא. ואחר כך התחיל להתפלל, אצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה אמר מיד אחי, מיד עשיו? למה כפל את הלשון? אלא אמר, יש שני סוגים של מאבקים. יש אחד שהוא בא לך בחזית. הוא מייצר טילים, עושה מצעדים, ובא נלחם בך, או יש כאלה נלחמים בתורה, בריש גלי, לעיני כולם, מדבר. יושב, כל פעם משוגע עם העיתונאים משועממים, עושה להם מסיבת עיתונאים, מדבר על החרדים, על הדתיים, על אלה, וסתם מדבר שטויות, הכל שקר. אומר זה, כן, לא אמר זה לפיד, הלפיד הזה, המטרטע, אמר להם פעם שכל חרדי מקבל 6,000, 7,000 שקל. איפה אני לא קיבלתי אפילו 6,000 פרוטות. הוא מקשקש, מסית, מסיתים ומדיחים. וכן אמרו על השני, הרוסי, עוד יותר גרוע. אז יש מקשקשים. אומר זה אחי. אומר אני רוצה אתכם, טובתכם, תעבדו, יהיה לכם פרנסה, תייצרו במשק, נרוויח מיליארדים על חשבונכם. עבדים היינו לפרעה במצרים ולליברמן בישראל לזה. בקיצור, אז זה אחי, ויש מיד עשיו, שהוא בא בגלוי. אומר המדרש, תציל אותי מהאחווה שלו, מזה אני מפחד. מה? בא הרמב"ן, בהמשך של הפרשה, מה כתוב? יוותר הכל לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומר ויאבק, אומר הרמב"ן נחמני, אומר ויאבק, תראה בתרגום כתוב והתקשר. התקשר אותו, התחבק אותו, יענו אנחנו חברים, יא סלאם עליק, אתה זוכר פעם היה מחשמו וזכרו נשיא מצרים? קעם, גומהוריה ערבייה מותחדה, זה היה קעם ראשי תיבות. הקבוצה הערבית מאוחדת, הוא עשה כאילו עם סוריה יד אחת, שישראל באמצע, זה מחשמו, קולונל גמל עבדל, לא רוצה להמשיך את השם שלו, מחשמו וזכרו. הוא עשה לנו מלחמה ב... 6 ימים, ועשה זה, ועוד פעם. עד היום נאצר מחכה לרבין. זה ימח שמו וזכרו, שהיה יורד, היה הולך לקבל איזה נשיא מירדן, מקטר, מכל מיני הג'מעה שלו, מחבק אותם, יא אחי, אתה יא אחי, מטפטף לו על הגב. כל שקר וחזב, זה הכל, עיני הרואים של המצלמות. להראות שהוא עושה. אומר, כן אמר יעקב אבינו, אני יודע, אלה רמאים, הוא מחבק אותך אחר סכין בגב. אצילני נא מיד אחי, שהוא מדבר כאילו באחווה ובאהבה, וגם מיד עשיו. אומר, הכתב סופר, תדע, האויב, כשהוא רואה שהוא לא מצליח נגדך, מה הוא עושה? מחבק אותך. ואחר כך הוא בוגד. לכן אל תאמין. לא תאמין בו. אל תאמין ברע, אל תפתח באלוף. אז זה הצילנה. אור החיים עליו השלום, רבינו חיים בן עטר, כתב, אני כך למדתי אצל סבא שלי. סבא שלו הוא רבי חיים בן עטר הזקן. היו קוראים בחיים, קוראים בחיים. היום הוא לא יודע מה קרה למרוקאים, לא קוראים בחיים.
אז הוא נקרא על שם הסבא שלו. סבא שלו היה עורק שטיחים, איתו היה שזרקו אותו לגובה הריות. והוא זכה, למד אצלו בסלי, חוץ לארץ שם, אחר כך עלה לארץ ישראל. אז הוא כותב, למדתי מסבא שלי, שמה עשה יעקב אבינו? עשה פה בחוכמה. גם אחת התחבולות, יעקב אבינו עשה הרבה תחבולות על עשיו. איזה 200, תראה פסוק תתוו. ותיישים 20, יחלים 200, ואלים 20. גמלים הנקרות, שים לב שהכל מסיים במם. עזים 200, תיישים 20, יחלים 200 ואלים 20. זה פסוק שלם שכולו מסיים במם סופית. אומר, אמר לי סבא שלי, תספור אותם כמה היה עזים ותיישים, רחלים, אלים, גמלים ובניהם, זה בליל שבת, שבו תספרו עד שתרדמו. פרות 40, פרים 10, צנות 20 והירים 10. צפול את הכל, יוצא גמטריית תחן, 550, חמסה בעינו, 550. ומה זה 550? אומר גמטריה סעיר, כך לימד אותי סבא. אמר זה גמטריה סעיר, יעקב אבינו רצה להכניע את הכוח של עשיו שהוא סעיר, נתן לו כמניין סעיר, להכניעם. אומר, ואל, למה יש ממים בכל? כולם מם, מם, מם. אומר, תראה בעל התורים, כתב, הביא שני פירושים. דבר אחר, אומר, לפי כך מסיים הכל במם, לפי שכל הבהמות ששלח לו, היו בעלי מומים, שלא יקריב מהם קורבן, שהוא יקריב לעבודה זרה. אז לא נתן לו, נתן לו כולם בעלי מומים, שלא יוכל לזה. אומר, אבל עשה לו פה, יעקב אבינו עשה לו פה עוקץ, משהו, עשיו לא עלה לו על הדעת. למה? אומר יעקב אבינו, אין מתנות חינם. הכל בשביל להכניע אותם, עשה את זה. והאשל אברהם כותב, רגע, נגיע לאשל אברהם לפני זה, הוא אומר שלעתיד לבוא, כך כתוב במדרש, יבוא יעקב אצל עשיו, יגיד לו, נתתי לך עזים, נתתי לך תיישים, רחלים, גמלים, פרות. איפה הולדות שלהם? נתתי לך את העזים רק, רק את זה, אבל ולדות, וולדי ולדות. ושל יעקב אבינו יש בהם ברכה. אתה יודע מה היה בבית לבן, תקרא את הזוהר. הזוהר אומר, כל חודש היה שולח יעקב ללבן, רק מנחה של לבן, 1,000 עגלים, 1,000 כבשים, 1,000 גדיים. גדיים זה עז, והוא כבש וזה עגל בן של הפרה. זה רק מה שהיה שולח לו. אז תאר לך, ביפרוץ האיש לרוב, היה ברכה. איפה שיעקב אבינו נמצא, יש ברכה עצומה. אז הוא אומר לו, איפה הצאצאים לעתיד לבוא? מה שישלם עשיו, יבואו, ייתנו את כל הבתי מלון שיש להם, כל ההייטק והבנקים, יפן ושנחאי, ושם איך קוראים לזה? הונג קונג. היית בהונג קונג? וואו וואו, אומרים איזה עושר יש להם. ויבואו קטר, ויבואו אמריקה, ואנגלטרה, ויבואו איתם פרנס ומוסקווה, לא יספיקו לשלם לנו רק את הדיבידנדים והצאצאים של אותם ולדות. אומר הרב אשל אברהם, אבל למה לא שלחנו עבדים? הרי צריך, הגמלים האלה צריך עבדים. אז אומר, הוא פחד יעקב, מה פחד? כיוון שהעשיו עובד עבודה זרה, והעבדים האלה של יעקב, הם כולם הוכשרו לשם גירות. ושיהודי קונה עבד כנעני, מטביל אותו, לשם עבדות, אבל הוא דינו כדין אישה. מה שאישה פטורה הוא פטור, והוא חייב בשאר הדברים. כמו שאתה רואה במשנה, בלי סוף יש הלכות, מה שייך, מה עבד פטור, מה עבד חייב. אז אמר, אסור לתת לו עבדים, הוא יכשיל אותם, יעשו לו, יחללו שבת, יעבדו עבודה זרה, וזה לא ישלח. בא מגיע מדוב, אומר, רגע, אבל כלבים למה לא שלח? הרי אין דבר כזה, שולחים עדר, צריך להיות איתם כלב, שישמור עליהם, אם יבוא זאבים, יבוא זאם, כלבים רציניים, לא סתם, רוטוויילר, אמסטאף, וכל אלה, דוברמן זה בגרמניה.
אז היה שולח כל מיני. עכשיו, מה יהיה? אומר, אלא המעשה היה, אומרת, מה המעשה שהיה איתי? יום אחד, מגיע מדובנה, היה נוסע מעיר לעיר, והולך ללמד תורה את ישראל, ללמד את המושג. יום אחד הגיע לאיזה עיירה, שם כולם ברחו, הלכו לטייל, הלכו לדיל בארצות הברית, שם מקום שכל העשירים שם הולכים איזה חודשיים, שלוש בשנה, אוכלים, שותים, מבלים על החוף. אז הוא הגיע, הוא לא רואה אף אחד. איפה הם? אז התחיל לחפש מניין. היו תשעה. יצא החוצה, פגש מלא הרפורמים ממח שמם, או אחרי ישראל. אמר, בוא הנה, התחילו לדבר איתו. אז הם ראו אותו, היו אוהבים להתנגח איתו. והוא נתן להם בחזרה, בשיניים, באבי אביהם. עכשיו, אמר להם, בואו להתפלל מנחה. אמרו, לא, לא. התפללנו, ברחו. אמר להם, רגע, רגע, אני אגיד לכם משהו. למה יעקב אבינו לא שלח איזה כלבים איתו, עם העיזים והרחלים והתרשים? אלא הוא בא, לקח כלבים. אבל הכלבים שאלו אותו את יעקב, הם היו מדברים איתו הכל, הוא מבין את השפות שלהם. מה זה, לאן אנחנו הולכים? אמר להם, מנחה היא שלוחה לעשיו. אמרו, מנחה? לא רוצים מנחה. ברחו כל הכלבים. אז לכן נשאר יעקב בלי כלבים, שלח לו בלי כלבים. אומר, טוב, אז שלח אותם, והגיעו לאן שהגיעו. עכשיו זה עשיו, נכנס לבעיה. למה? תראה שהוא אומר לו, עשיו פתאום נהיה לארג'. אחי, יהיה לך אשר לך. ויפצר בו ויקח. מה קרה שיעקב אבינו הכריח את עשיו לקחת, ולמה עשיו התנגד? זו עוד יותר שאלה, יותר קשה. אלא אומר עשיו, אמר מי יודע מה, איזה מלכודת מטמין לי פה יעקב, וואי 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 וואי. למה? פעם אחת לקח ממני את הבכורה בנזיד עדשים. פעם שנייה הברכות שאבא רצה לברך אותו, בא יעקב וחטף לו את זה. עכשיו זה הפעם השלישית, אי אפשר, יש פתגם, לא תקוטט עם בן אדם שלוש פעמים, פעמיים. אז אמר לו, אני לא רוצה. מי יודע, הוא פחד, הוא מפחד להגיד לו, מי יודע מה מסתתר מאחורי המתנות שאתה נותן לי. אני כבר אכלתי ממך מספיק ועקצת אותי עד היום, תעשה טובה. אז בכל זאת, יעקב אבינו, מהפצר בו ויקח. למה רצה לתת לו מים אחרונים? קח את החלק שלו שילך לגינם, ייקח אותו האופל. ואז יעזוב אותנו בשקט. אחר כך עבר את 11 ילדיו. מי ל-11 ילדיו? ראשי אומר, זה בנימין שעדיין לא נולד. הרי בנימין נולד בהמשך הפרשה, שלנו פטירת רחל אמנו. וגם דינה איפה הייתה? בטבע. מאיפה ידע הראשי שדינה בטבע? איך? אולי שם את יששכר בטבע. אולי יוסף החליט לשבת בטבע. מי יודע? למה דווקא דינה שם אותה בתוך הטבע? אלא ידוע, גמרא אומרת, למה נבנה בית המקדש בחלקו של בנימין? הרי אנחנו פה בירושלים, חצי זה של יהודה, כל האזור הדרומי, כמו ארמון הנציב וכו', עד הר הבית, זה הכל שייך לארץ יהודה. והולך עד באר שבע. ואילו הצפונה, פה וצפונה, למשל כביש 443, וכל האזורים האלה הצפוניים, זה בנימין. זה חבל בנימין. אז בנימין למה זכה שבית המקדש נבנה בחלקו? כיוון שנולד בארץ ישראל. מקום אחר כתוב במדרש, טעם נוסף. כתוב בנימין זכה שבחלקו יהיה בית המקדש, בגלל שהוא היחיד שלא השתחווה לעשיו. כי הוא עוד לא נולד. כי כולם השתחוו, הוא עוד לא נולד, לכן זכה שבית המקדש יהיה בחלקו של בנימין. אז לפי זה, אם אתה אומר 11 ילדיו, בנימין לא השתחווה. אז מי נשארו? נשארו 11 הבנים. אז מי מהם זה? אז למה לא יהיה יששכר? למה לא יהיה יוסף? למה לא יהיה חלק ראובן? אלא שהם השתחוו.
מה אתה לומר? בגלל שהם השתהבו. אז הם השתהבו מאלה האחד עשר, כל השבטים, חוץ מבנימין. אז דינה לא השתהבת, לא השתהבתה. והיא נשארה בטבע. מכאן ראשית, תראה איזה דקדוק עשה, ולמד ששמע זה היה זה. והנה אחר כך, ויוותר עוד הזוהר שואל, איך השתהבה יעקב לעשו? הרי עשו היה עבודה זרה. למה השתהבה לו? הרי מרדכי היהודי לא השתהבה בגלל שהוא מצאצאי בנימין, ככה המדרש אומר. ולמה? כי המן היה איש עבודה זרה כולו. זה מה? אומר אלא, מה היה? הזוהר שואל, אומר, חס ושלום שיעקב השתהבה לעשו. אומר, תראה מה כתוב, והוא עבר לפניהם. מי זה הוא? לא כתוב. אומר, זה הקדוש ברוך הוא. השם הוא האלוהים, ואדוני האלוהים אמת, הוא אלוהים חיים ומלך עולם, בקצפו תרעש הארץ. זה ההוא, שאתה אומר הוא, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עבר לפני המחנות של יעקב, ויעקב הבינו, פתאום רואה שהקדוש ברוך הוא מופיע, אז הוא השתחווה שבע פעמים. כתוב הרב חידה, תראה, מביא דבר פלא פלאים, שספר תורה, בשעה שפותחים אותו, השתחווה שבע פעמים מולו, אבל מול הכתב. זה, היום, אם זה יעשה, ייראה מוזר, אבל לאדם צדיק אפשר, יעשה את זה. אז שבע פעמים, יעקב אבינו ראה את השכינה הקדושה מולו, למה? כשפותחים ספר תורה, השכינה מתגלה, הקדוש ברוך הוא מגיע, כמו במעמד הר סיני. אחרי משתהווה, כך הביא הרב חידה בספרו לדוד אמת. אז הוא אומר, והוא עבר לפניהם, אומר רבנו הרי, עכשיו בוא אני אגיד לך, זה אמר הזוהר, בוא אני אגיד לך. מה אני אגיד לך? אומר, יש בגמרא, הגמרא מספרת לנו על אבא שלום, על רב אחא בר יעקב. מה היה עם רב אחא בר יעקב? הבן שלו יעקב, קרוי על שם הסבא, שלח אותו ללמוד תורה. הלך ללמוד תורה, חזר, בחן אותו אבא, ראה אותו שהוא מגמגם, לא יודע את הלימוד טוב. אמר לו, שב אתה פה במקומי בבית, אתה תנהל את כל העסקים, אני הולך ללמוד במקומך. השאיר אותו והלך ללמוד. הלך ללמוד תורה, לאן הגיע? לבבל. הגיע לבבל, היה שם, הגיע, מי היה ראש הגולה אז, ראש החכמים? אביה. אביה היה ראש הישיבה. הבעיה שם, אומרת הגמרא, היה שם בבית המדרש, בתי המדרש שלהם היו מחוץ לעיר. היה שם שד מזיק, שהשד הזה היה נראה אפילו ביום, ואפילו שני אנשים, הרי תמיד שני אנשים לא נראה. איש אחד הוא נראה ויכול להזיק. שניים יכול להיראות ולא להזיק. שלוש לא נראה ולא מזיק, כך הגמרא אומרת. עכשיו כאן היה אפילו שניים, היה נראה והיה מזיק להם. והבעיה לא ידע מה לעשות, מה יהיה פה עם הישיבה? תמיד היה שולח שלשות, שלושה, שלושה. ומזהיר אותם שלא יישארו שניים לבד, שלא יזיק להם המזיק. אמר להם, אף אחד מכם לא יארח את רב אחא, רק אני. אתם שומעים? אף אחד לא יתערב בעבודה שלי. אמרו בסדר. אז גזר עליהם לפני כן, שאף אחד לא... הגיע הרב אחא בר יעקב, אמר לו, אבא, תפדל, הכנתי לך מקום, איפה? בתוך בית המדרש, היה לו שם איזה חדר מיוחד, נתן לו עם מזרון וספה, והכל כמו שצריך, איזה... עשה לו שם סוויטה, אומרים. סוויטה כפולה נתן לו גם, גם רב קומות. אמר לו, הנה, אתה תהיה פה. טוב, רב אחא בר יעקב ישב שם, שמח שנתנו לו גם זה, הוא לא מחפש זה, אבל אמרנו, ישב שם רב אחא בר יעקב, והנה, רואה, איכשהו בלילה, מיד מגיע איזה מזיק, והמזיק בא בדמות תנין עם שבעה ראשים. מה רואה לך? גלירטור, איך קוראים לזה אלה? בר מינן. גליגטור. גליגטור. כן, שאל את ליברמן, יגיד לך. קיצור, זה, אמר, מה זה? מה אני אעשה? זה מאיפה בא עליי עכשיו?
אבל רב חבר יעקב היה גיבור, היה חזק מאוד בעניינים, בכל העניינים. גמרא אומרת, היה עומד, מתפלל לקדוש ברוך הוא ומשתחווה. כל השתחוויה יורד לו ראש לתנין. עוד אחד, הראש אחד של הנייה, הראש השני של נסראללה, הראש השלישי של מוחמד קרע. תערפו? כן. והראש זה יחיה סנואר. וכן, עד שהוריד לו שבע השתחוויות, הוריד את כל השבעה. אחרי זה בבוקר, יצא אליהם, אמר להם, איך עשיתם לי דבר כזה? סכנתיני, אם לא שאני הייתי מתפלל, הייתי בסכנה גדולה. איך עשיתם לי דבר כזה? אז אמרו לו, מה נעשה? יש לנו פה מזיק, ואף אחד לא יכול עליו. אמרנו, אתה באת, אתה תטפל בו. אומר רבנו ארי, למה דווקא הוא? אומר, אתה יודע למה? קראו לו רב חבר יעקב. הוא גלגול של יעקב אבינו, וניצוץ מהנשמה שלו. רב אחיו של בר יעקב, של יעקב, לכן נקרא רב חבר יעקב. אז הוא עכשיו ידע אביי שרק הוא יכול לטפל בו. זה מופיע בקידושין דף כ"ט, שם הגמרא מדברת על אם ילמד תורה לפני החתונה, אחרי החתונה, והגמרא הגיעה לעניין הזה. אז הוא אומר, בא רב אחד להראות להם שמה שיעקב אבינו השתחווה לקדוש ברוך הוא, לא למחלוע הזה שקוראים לו עשיו הרשע, חס ושלום. אומר, לכן היה הכל במקומו. אחר כך, ויאבק איש אמו, חזר על פחים קטנים. פחים קטנים, אז הגמרא אומרת שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. למה? הכסף שלהם טהור, אין בו אגורה של גזל. הכל שלהם. אז לכן חזר יעקב אבינו להביא אותם. רבנו ארי הוסיף עוד טעם. אומר, זה שפע שהשם נתן. אם אתה מבזה את השפע הזה ואומר, מעלש, יאללה, נשבר הכוס, יאללה, עבד הכסף, יאללה, אז מזלזל בשפע שהשם נתן לו. לכן יעקב אבינו רצה להראות להם כמה הוא זה. אבל יש בנתדי בדיחותיו, והשל הסביר, אמר פירוש אחר. אמר, יעקב אבינו כעת יבואו אל 400 איש, בסוף יעשו סולחה. אז הוא צריך לתת להם לחיים. הרי אצל החסידים משקה. אז הוא ייתן משקה, מה יהיה עכשיו? ייגמר לו כל היין, מאיפה יביא יין? אז לכן חזר על פחים קטנים, היה לו כוסיות קטנות, ששיתן לכל אחד מעט בקוס, ויעשה איתם למתים, שיקח אותם במוות, והאופן, הלכו. אז לכן זה. אומר, ותקע כף ירך יעקב ואבי כה אמו, כותב אברבנאל, לכן עד היום אנחנו נעים ונדים, על הוא עצמו נע ונד, בגירוש ספרד. הוא אומר, אנחנו נעים ונדים, היהודים, מאז. כמו אדם צולע, אז כל הזמן הולך מסכן, הולך מפה ושם. אבל הזוהר אומר, לא, לא זה הפירוש. הזוהר אומר, הפירוש כבר היה לפני אברבנאל. אבל כותב הפירוש, זה המחזיקים. הוא ניסה להילחם עם לומדי התורה, לא הצליח. אבל באלה שמחזיקים בתורה, שמה הוא נגע בהם. ולכן הם לא תמיד עוזרים. בא רב חידה בספרו כיסא דוד ואומר, כן, המחזיקים, אתה יודע, אני יש לי שאלה, אומר, אני יש לי חקירה, למה לפעמים אדם מחזיק תורה, ואתה רואה, בא עליו צרה, או נתפס במעם, מס הכנסה, או חס ושלום קורא לו איזה אסון, או זה, איפה? הרי התורה, הגונה מגנה, והצולה מצלה, התורה מצילה. וגם מגנה על האדם, מצילה מהחטא, מגנה עליו מכל מיני פורענויות. למה יש להם פורענויות? אומר, יש או-או. או שהם מחזיקים בידי תמיד חכם שלומד תורה לא לשם שמיים, אז היא לא מגנה עליו. תראה, נורא והיום, איזה מוסר זה. או שהוא עצמו לא נותן לשם שמיים את הכסף, אלא בשביל כבוד, בשביל איזה עניין, או מה או זה. עוד דבר אחד נגיד לכם בשם הרב חידה, כתב בספרו מדבר קדמות, שם יש דברים מאוד מעניינים. שרוצה ככה
לטעום ככה מערת הדבש, יש לו שם כל מיני דברים פיקנטיים. כותב בספרו מדבר קדמות, אחי יהיה לך אשר לך. מה קרה שהוא מוותר? הוא שאל את השאלה הזאת, שאלתי. הוא אומר, תדע, מתושלח, זוכרת מתושלח? מי זה היה מתושלח? הבן של חנוך, מתושלח. אז הוא מתושלח עליו השלום, היה לו חרב שעליה שם המפורש. החרב הזאת, איך היה מראה אותה לגויים, לאומות, לכל אויב, מיד מת. השם מפורש לבד עושה את ה... יום אחד, אומר, הגיע עשיו, זה פירוש פלא פלאים, לא מובא בשום מקום. ובא מתי שויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, נכון? פרשת תולדות. אומר, הגיע עשיו, אותו יום זה היה, אמר לעשיו, עשיו אומר ליעקב, תגיד לי, יש לך את החרב של מתושלח? אמר לו, כן. אתה יכול לתת לי אותה? אמר, כן, אבל נעשה עסקה. אתה תן לי את הבכורה, ואני אתן לך את החרב. הסכים. נתן לו את הבכורה, והיו עשיו את הבכורה, ולקח את החרב. לקח את החרב, באותו היום הלך רצח את קין בחרב הזאת. כי הוא לא יכל על קין. שבעתיים יוקם קין, ולמלך 77. וישם השם לקין אות, לבלתי הכות אותו כל מוציאו. אז איך הרג אותו עשיו? אלא היה לו את החרב הזאת לקח של מתושלח, והרג בה, אז עשה עסקת חליפין. הוא אומר, אבל מה עם הנזיד עדשים? כל אנחנו אומרים, עדשים, עדשים. הוא אומר, לא, היה דרכם, כשעושים עסקה, מיד אחרי העסקה עושים ארוח, סעודה, כדי שתתקיים העסקה. מה עשה יעקב אבינו? הוא הפיקח, אחרי שגם אמר שלא יחזור בו, ויבוא יגיד לי, קח את החרב חזרה, ותן לי את הבכורה, אז עשה לו סעודה, והרמב״ם כתב, אם עושים סעודה, לא יכול לחזור בו. אז עשה, לפי שיטת הרמב״ם, עשה לו סעודה, ואמר לו שיוכל זקנבות, וילך לעזאזל, גיהנם ייקח אותו. אז בסוף מה היה? ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בממונו. מה זה בגופו? אז פשט, בגלל שהוא היה צולע והוא התרפא. אבל המפרשים אומרים לו, לא זה העיקר. אלא הוא היה שיצא, הוא היה רווק. ומי שרווק הוא חצי גוף. אבל מתי האדם נהיה שלם? שרוי בלו אישה, שרוי בלו שלום. אבל כשזה יהיה לו שלום, אז זה שלם. ושלם בתורתו. מה שלם בתורתו, מה שייך? אלא, אומר רבנו חיים פלאצ'י, זה הפירוש שלו. אומר, תדע, שהתלמיד חכם לומד תורה שהוא בחור, רווק, יפה, הוא לומד הרבה תורה, ויש לו מסעות של תורה. אבל מתי התורה תיקרא על שמו ויזקף לזכותו כשהוא מתחתן? לכן הגמרא אומרת, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה. לגמרא ביבמות, סמך ג' איך בלא תורה? אתה רואה, היום בחורים לומדים איזה לימוד, אברך זה כבר לימוד סוג אחר. זה לא אותו מרץ ולילות וימים, אין לו מישהו על הראש. אומר אלא, זה התורה למפרע, מה שלמד מקודם, עכשיו היא נשלמת. זה, אנחנו בכאב מזכירים את פטירתו של ידידנו, רבי אריה יהודה בן חיה, שנסתלק והיום נטמן, יהי רצון שתהיה מנוחתו בגן עדן. עוד נספר עליו, עשה רבות ונצורות. אבל הלילה, תדעו הלילה, טו בחודש, נכון? מה אמרנו? טו, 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 טו? מה שמם ימותו. קיצור, זה פטירת רבי יהודה הנשיא. והוא היה ניצוץ של יעקב אבינו. וכך כתוב, שרבי יהודה הנשיא פעם שלח מכתב לקיסר של רומא, וכתב לו, שלם... למלכה דרומא וכו', ממני עבדך יהודה. היה שם רבי חייא, הוא תלמידו המובהק. הוא לא רבנו, זה לא כך מבזים את התורה, למה אתה כותב כך?
לא, אמר לו, רכי, טוב אני מיעקב אבינו, שכתב לעבדך ליעקב, גם זה עשיו, ואני כותב לו לעבדך יהודה. אומר רבנו הרי, מה העניין פה? אומר דע שרבי יהודה הנשיא היה ענוותן גדול, כך כתוב במדרש מפורש. רבנו אבא ענוותן סגי, לא היה כמוהו בענווה. והוא היה ניצוץ יעקב אבינו. לכן אומר, רבי יהודה הנשיא, ראשי תיבות, הוא ניצוץ של יעקב אבינו. אז הפטירה שלו הלילה הזאת. בואו, בכבוד הרב. אז אם כן, אנחנו צריכים זכויות. הרבה זכויות אנחנו נחוצים. ולכן, אנחנו נדליק לו נר עכשיו, ברשות הרב. נר לכבוד רבי יהודה הנשיא, מחבר המשניות, והוא נפטר ביום שישי, כמו השנה. ומה אמר? לפני שנפטר, זקף 10 אצבעותיו ואמר, ריבונו של עולם גלוי ידוע לפניך, שהגעתי 10 אצבעותיי בתורה, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה. היה לו הכל, סנון וחזרת, בין בימות החמה, בין בימות הגשמים, ובכל זאת לא נהנה. עליו השלום. נו, מי פותח? 360. 400. 400 של עשיו להכניע אותם. 400 פעם אחת. נו, רבי יהודה הנשיא. קבור בציפורי, עד היום הקבר שלו ידוע. אמנם כתוב מוטל בבית שערים, ושאומרים שלא כך, אלא הוא קבור בציפורי. בציפורי עד היום, השם יחזיר אותם בתשובה. יש שם, כשאתה נוסע לתוך הקיבוץ, סע ישר ישר, עד שתגיע לשער חשמלי, יש שם מספר טלפון, תצלצל את המספר, יפתחו לך אותו אוטומט. הם רואים אותך, עיניים להם לא יראו אוזניים. הם רואים אותך דרך המצלמות. פותחים לך ואתה נכנס שם, אתה רואה איזה בניין מפואר, ישן נושן, ובתוכו מערות, איזה מערות. שם קבור רבי יהודה הנשיא עם תלמידה ואשתו, כך כותב הרב, חיבת ירושלים, זכותו תגן עלינו. נו, אז כמה אנחנו אמרנו? 400 פעם ראשונה. סיני, סיני, לא נקרא, הרי שבחבורה. ממנו תצא תורה, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם מה אמר רבי יהודה הנשיא, הייתי עדיף נא מחבריי, למה יצאתי תלמיד חכם גדול שראיתי את רבי מאיר מאחוריו, ואם הייתי רואה אותו מלפניו הייתי מחדד נטפה. מה פירוש מאחוריו? אז במדרש כתוב שהוא היה יושב 18 שורות אחריו, ורבי מאיר היה יושב לפני רבי עקיבא, והוא רבנו הקדוש היה עדיין צעיר, אז הוא ישב בסוף והיה רואה את רבי מאיר מאחוריו, ומשם זכה לחוכמה של התורה. תראה איזה זכות. נו, אז כמה אמרנו? 400 פעם ראשונה וחצי. 400 פעם ראשונה פסיק 6. נו, עשר 70 תיקונים יקרים מפנינים במתיקן העליונים, אדוננו בר יוחאי. כמה? 500 פעם ראשונה. אז היית אומר את זה מההתחלה. 500 פעם ראשונה, רבותיי. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי. 600. 600 יבוא שלום מנוח על משכבותם הולך נכוחו. כן, 600 פעם ראשונה. 600 פעם
שנייה, תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב בעדינו. אדוננו בר יוחאי, ואמרתם, כן, 600 פעם ראשונה, בר יוחאי, נזרת בגבורה, הוא, כולם, חמת, אש דת השרה, וחרב, הוצאת מיתרה, שלפת נגד צורריך, טוב מאוד. מחברך 600 פעם ראשונה, 600 פעם שנייה, כך כתוב בספרים, מביא את זה גם רבי, עליו השלום רבי אלוהי איתמרי, מוצאי שבת זו סגולה מיוחדת, תאמר פרשת וישלח, כל מי שיש לו איזה בעיה או איזה עניין, הוא צריך ללכת לפני המלך או לקבל רעיון עבודה, או אני יודע מה, תקרא את פרשת וישלח על הסדר עד במאה כסיתה. איפה זה במאה כסיתה? תכף אני אומר לכם. מה רוצה אתה? עד ויצב לו ויקרא לו ויקרא לו אל אלוהי ישראל. זה פסוק פרק ל"ד, פסוק כף, תזכור כף. שעד שמה יקרא איזה פעם אחת מקרא ויצניח בכל. זה פרשת וישלח. אז מה? כל שבוע, אבל השבוע יותר, כיוון שזה יותר ככה משמעותי. זה רציני עם כל הכוחות. נו, אז איפה הגענו? 600? עדיין 600? מה יש לכם שם? תה, מה יש לכם שם? מחם אני רואה, סמאוור. נו, אז כמה אמרנו? 600 פעם ראשונה, 600 פעם שנייה, 600 זכה. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה ואדם ושלמה, יברך וישמע את השם הטוב, מה שמו, מה שם בנו, כי תדע, איך? נג'ת מרדכי בן אסתר, יפה, גם מרדכי גם אסתר, טוב שאין שם את אחשוורוש. מה שמו, בוא ידידי, בוא עכשיו נשרוף את כל האיראנים, בוא, הם מכינים טילים עם הכלבים האלה, הם לא יודעים אם יש להם עסק, בוא מרדכי. נו, מכה לעם יברך יתה ויזכה יתה, יאריך ימה בתור שותה בנעימים, ויצניח בכל מעשי אדם, כל אשר יפנה יסכין, כל אשר יעשה יצניח. בזכות רבנו יהודה הנשיא, שלח לנו הקדוש ברוך הוא הגואל, שיבוא במהרה בימינו, ויגאלנו גאולת עולמים, ונראה ונזכה בבניין בית המקדש, ונזכה לראות בתחיית המתים, יראו עינינו וישמח ליבנו, אמן כן יהי רצון. ברוך תהיה. אמן. רבי חנניה בן עקיבא.